ולוגמס יום 10. אני גם רוצה להיות בוולוגמס. מיכל מצוב אמרה לי שאני אהיה בפתיח שלה ואף אחד לא יהיה ביחד איתי, שמעת? שבת בבוקר, יום יפה, טו דו דו. אז אני ואמא נסענו לבאר שבע, זאת הייתה חתיכת נסיעה, ובאנו לבקר את דודה שלי, שהיא אחות של סבתא שלי, זיכרונה לברכה, אמא של אמא שלי, והיה סופר כיף, ישבנו ואכלנו ביחד חמין, ודיברנו ואלינו זיכרונות, סופר התגעגעתי אליה, אז היה לי באמת כל כך כיף. תודה שבאתם. בכיף. שיהיה לכם דרך צלחה, תודה בעד האוכל הטעים, חברה. תודה לך, על הכל. היה לי כיף, מזמן לא היה לי יום כזה טוב. נהננו מאוד. נסענו רחוק, אבל זה היה שווה. היינו שם כמה שעות טובות, וחזרנו הביתה, וישר כשהגעתי אמרתי, אוקיי, יאללה, אני חייבת להשלים שעות שינה, כי אני סופר עייפה, ופשוט הלכתי לישון. 2 hours later. היי ולוג, מה נשמע? אתם רואים אותי? גם כשאנחנו רחוקים אני עדיין משתתף בוולוגים. איך זה להיות בלעדיי סופש? קשה, לא כיף. משמח מאוד. רואים לך על הפנים שאתה שמח. אני שמח לראות אותך, כי אנחנו בווידאו. יפה, אתה יודע לענות תשובות טובות. מה עשית בסופש? אתמול כל היום לא הייתי בבית, הייתי באוניברסיטה, אחרי זה הלכתי לעבודה. יום חמישי הייתי עם סרגי, והיום הייתי בבית, עשיתי שיעורי בית. אכלתי את העוגה שלך, לקחתי אותה אתמול לעבודה. סיימת את התפוזים? כן. יאה, אהבת? אני הכי נועד. ועכשיו אתה עוד מעט יוצא לעבודה. כן, יש לי עוד כמה שעות עד אז. היום התעוררתי באיזה 10 ומשהו. אתה שולם. תנחש מתי קמתי. ב10 ומשהו? ב6 בבוקר כדי לערוך ולוג. רק הלכתי לישון באיזה 2 בלילה, האמת. האמת שגם אני בערך. טוב, יאללה, אני אלך להתקלח. ביי, יוש. The next day. מי זאת פה שקמה על הבוקר עם הלוג של אבי יוקר לא בודק את המחיר? אני. אני חיה. אתם בטח שואלים את עצמכם, או שאתם לא שואלים, זה בכלל לא מעניין אתכם. אחרי שחזרתי אתמול מהדרום, נסיעה סופר ארוכה, הייתי עייפה כמו לא יודעת מה. באופן כללי, בימים האחרונים, מאז שהוולוגמס התחיל, כל יום נהייתי יותר ויותר עייפה, כי הוולוגמס הזה הייתי קצת קשה עם עצמי, ולא ישנתי הרבה. בכלל. לא יודעת, רציתי כמה שיותר לדייק לכם את הוולוגים, אז באמת שישנתי כמה שעות בודדות. אפילו לא הגעתי לשעות המתכליות של הצבא, שווה 6-7, משהו כזה. צילמתי לכם טיפה, כמו שראיתם בתחילת הוולוג, מיום שבת שלי, אבל רוב הזמן פשוט לא עשיתי כלום. הייתי עייפה ברמות, ווואלה, לא היה לי כוח לצלם לכם בכלל וולוג, אז גם לא היה לי תוכן להראות לכם. הבנתי שעד כמה שאני לא רוצה לוותר לעצמי, כי בא לי שכל יום יעלה ולוג, ואני באמת אעמוד בזה, כמו ששנים קודמות עמדתי בזה. אני לא אעשה את זה בכל מחיר, אז כמו שאמרתי לכם, ברגע שאני אבין שאני חייבת הפסקה, אני אקח הפסקה, והגוף שלי פשוט אותת לי, מיכל, תרגי ומהר, לכי לישון, תפסיקי לשחק עם הבריאות שלך. באמת, בריאות לפני הכל. תדאגו לעצמכם, ואל תזנחו את עצמכם. אנחנו כבר בוולוג מסיום 11! תקשיב לי טוב, יא חתיכת חתיכש מגיל 6. אם אתה לא תגיע לוולוגמס 2022, אני לא יודעת מה אני אעשה לך. שמעת אותי? אז כמו שראיתם, וולוגמס יום 10 לא עלה, זה חלק מהוולוג הזה. ואני חייבת להגיד לכם שאני בסדר עם זה. אני מרגישה טוב. גם אחרי הצהריים ישנתי משהו כמו איזה שעתיים. אחרי זה משהו כמו באיזה 9 בערב. הלכתי לישון עוד, מפה לשם קמתי ב9 בבוקר. ישנתי 12 שעות בלילה ועוד שעתיים אחר הצהריים, 14 שעות. תקשיבו, כל כך הרבה זמן לא ישנתי כמות כזאת של שעות. מאז שהייתי ילדה לא ישנתי ככה. שאלה שמעניינת אותי לשמוע, באיזה שעה אתם קמים בבוקר? כאילו אני מתארת לעצמי שחלק מכם הולכים לבית ספר, לעבודה. וואי, אתם זוכרים בוולוגים של פעם שהייתי מתאפרת כאן בפינה הזאת? כשגרתי בבית של ההורים, תמיד הייתי מצלמת לכם בול מהזווית הזאת. או שגם הייתי מתאפרת. הנה כאן, הייתי מדליקה את האור הזה, אתם זוכרים? וזה היה כאילו עליי. ככה. זה פשוט מביא לי נוסטלגיה מטורפת.
אולי אני אכבה את האור. עוד משהו שממש חשוב לי זה להיות הכי כנה איתכם, וכאילו בקטע של לא בא לי לזייף לכם אנרגיות. אם אני עייפה אז אתם תראו שאני עייפה, כאילו אני אגיד לכם, וגם אתם תראו עליי, על ההתנהגות שלי. כן היו לי ולוגים שהיו עייפים יותר והראיתי לכם וגם אמרתי לכם שאני עייפה. לרוב אני לא אוהבת לצלם ולוגים כשאני במצב רוח לא טוב, אני מרגישה שזה פחות אני ושזה פחות מוציא ממני את המיטב שלי, ואני הכי לא רוצה להיות מהיוטיוברים האלה שמזייפים אנרגיות כדי לקבל צפיות ענערף. אני מצלמת ולוגים רק כשבא לי וכשכיף לי, ולא בא לי לעשות לכם מה קורה חברים, שזה לא אני, אתם מבינים? אם אני שמחה, אני מראה לכם שאני שמחה, ואם אני עצובה, אז אני מראה שאני עצובה, ואם אני כועסת, קיצר הבנתם. וגם אני לא רוצה לייצר לכם תוכן בכל מצב, זאת אומרת, אם התוכן לא טוב, כאילו אם הוולוג אין בו כלום, הוא לא מספיק טוב לוולוג, כמו נגיד אתמול שליטרלי בקושי עשיתי משהו, ואגב יש לי המון ימים כאלה, אני פשוט לא מצלמת בהם ולוגים, כי באמת אין לי מה להראות לכם. החיים שלי הם כמו של כולנו, הם לא תמיד מעניינים, האמת הם לרוב לא מעניינים, אבל אני נגיד כן אוהבת לראות בן אדם מבשל, עושה מטלות בית, או מסדר את הארון, שזה דברים שאני מראה לכם בוולוגים. אני רוצה לייצר לכם תוכן רק אם הוא באמת טוב. כמו שאומרים, זה לא הכמות, זה האיכות, ולא משנה כמה צפיות או תגובות או אנא ערף יהיו על הוולוג, זה לא שווה לי אם אני לא גאה בתוכן הזה. יש לי אנרגיות להולוג של היום. אז אני סיימתי את הסופש בבית של ההורים. סך הכל הייתי כאן מיום חמישי. היום יום ראשון, או כמו שאנשים אוהבים להגיד, ראשון, כאילו יום רשע. יום ראשון, היום הכי פחות אהוב בשבוע. יום ראשון, יום דיכאון, סתם. שביזות יום ראשון, אם אתם חיילים אתם בטוח משתמשים בזה. יום ראשון, יום מיותר. קיצר, מסכן יום ראשון. כולם רעים אליו. למה, מה הוא עשה לנו כבר? התחיל את השבוע, זה מה שהוא עשה. מה היום האהוב עליכם בשבוע? עליי, יום חמישי. נראה לי אני לא צריכה להסביר למה. לפני שאני אעזוב את הבית של ההורים, ממש כמו בפעם הראשונה, סתם. בוא נעשה לפני... פינת הוולוגמאס! קדיחות ברקע, מקסים, איזה כיף. אני לא שומעת כלום. אני שומעת. כבר התרגלתי. אני לא. בכל... מי שצדקה בחידה של הוולוג הקודם היא קרן אבשלומוב. התשובה זה ענן. איך ענן בוכה? גשם. איך ענן אף? הוא זז ממקום למקום, הוא בשמיים. הוא נע לו, כן. תראה, אין עננים היום. יו, יש מטוס. השמיים תכלת לגמרי. נכון. למרות שאני אוהבת עננים. גם אני, מאוד. נו, אני גם ידועה כצלמת עננים. אבא יודע. אבא לוקח אותי לכל מיני מקומות, והוא אומר לי, עוצר, ואני מצלמת. וואלה. כן. יאללה, מוכנה? אוי, סליחה, צעקתי לך באוזן. יאללה. חידת הוולוגמס. של הפעם. בואו נראה אם תצליחו. יש לי צוואר, אבל אין לי ראש. מה אני? תגידי לי מה... טוב, אני מגלה לך את התשובה. אמא לא מצליחה. נכון? הנה החדר של סיס. תרשמו לערוץ של סימן מצוב, הוא מדהים. תלמדו אנגלית בקלי קלות. וגם לערוץ של אמא מצוב, כהן. אני גם אוסיף את השם משפחה שלי לשם משפחה של ניקיטה. אמא אוסיפה לשם משפחה שלה כהן. את השם של אבא מצוב. לא, השארתי את שם המשפחה, שם נעוריי. כן. כהן, כדי לכבד את ההורים. למרות שכהן הוא שם משפחה מאוד נפוץ. אבל זו אני, ואני שמחה על ההחלטה הזאת. אני גם רוצה. לשלב. אני לא רואה את עצמי לא כמיכל מצוב, כאילו, וואי, כמה מטוסים! מה קורה כאן? שדה תעופה! אני סופר מתרגשת, אני עכשיו בדרך למסיבת הפתעה של צופה שלי. החברות שלה יודעות שאני הולכת להגיע, רק היא לא יודעת. זה הולך להיות מפתיע ומרגש. אני חיכיתי לזה גם. אז יש לנו כאן את כל החברות שלה.
ועוד מעט היא הולכת להגיע, ואין לה מושג, נכון? לא גיליתן לה. לא, לא, לא. מהמם. ואתן מתרגשות? כן. אה, שמתם אותי על המסך. יש כאן בלונים יפים. יפה, וואו. יש כאן בלון ענק. וואי, איזה יפה קישטתם. מדהים. דאוגה נראית מהמם. וואו. השקעתם. זה סגור, נכון? אוקיי, אני פותחת לה את הדלת. הבנות התחבאו בחדר שלה, ואנחנו מתכוננים. נראה לי הן עולות. אמא, לאלף ג'לי דופק. רגע. שלום, התבלבלת בדלת. מה קורה, הפתעה? אז אוריאנו שלנו, בת כמה את? 11. ולא חשדת בכלום? לא. וגם לא ידעת שחברות שלך יגיעו? לא. וכשראית אותי, את היית כזה... לא הבנתי, הייתי אמורה ללכת לאכול סושי. ואת עדיין רוצה סושי? לא. אוקיי. אז זה היום זה התאריך? לא, זה היה ביום שישי. וואו, זה באמת הפתעה. מגניב. מוכנות לחגוג? כן. חובה. יאללה, בוא נראה מי יצא לנו. את שואלת, קדימה. וואי, בא לי משהו מעניין, חובה. וואי. אבל תני לי משהו באמת קשה. יו, אני יודעת. מה? סתירה, חתונה ונשיקה. יו. יו, זה טוב. מרגי, כאבי, ואבי עבורומים. וואו. אוקיי, ניקיטה זה חתונה, אבל לא אמרת לי את ניקיטה. מרגי, אני אבחר בחתונה. קווין נשוי, אז אני אתן לו סתירה, אבל לא באמת, אני לא באמת אתן לו סתירה כי הוא נשוי. יש לו, דניאלה, אין מצב, אני לא אקח לה את קווין. ואבי פנוי, אז נשיקה אמרתם? איך אמרתם? כן, כן, נשיקה. יאללה, סובבו, חכה סובבו. חובה עלייך לעמוד פה ולשיר על השלום פה, לסובב את הכתוב. שלוש, ארבע, ו... וואי וואי, בהצלחה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אימא, וואו. חובה עלייך שאנחנו נעשה לך שילוב מוזר באוכל ותאכלי את זה. יו, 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 תתחסי לה גבינה, גבינה. זהו, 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 זהו. משקשקת את זה? יאללה, בואו. ביי, תחלו. איזה אלופה! מה זה? לא יודעת מה היה לי, אין לי אשוק! חרדל! סתם, סתם, רק אשוק במלא ממתקים. חובה עליי לאכול כפית של חרדל. קטשופ. כפית של קטשופ, ישר לפה, וואה. גן עדן בפה. חובה עלייך לעלות תמונה לסטורי שאת עושה פרצוף. תראי לי. וואו. תראי לי חמצור. העליתי. אומייגאד. מוכנה? כן. יאללה, תשאלי אותנו שאלות של כן ולא. זה בן? לא. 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 12 seconds later. יש לה ילד אחד? רגע, רגע. 30 שקל. נו. מוכנה? יאללה, תשאלי אותנו. היא בת? כן. יש לה צבע חום בשיער? כן, יש לה צבע חום. היא מעל גיל 20? כן. נכון, יש לה ילד גיל 20? לא. לא, אין לה ילדים, לא. יש לה עיניים חומות? כן! היא בערך בת 30? לא! קרוב, את קרובה! קרוב! יש לך חבר? כן! משהו כמו איזה 7 שנים הם ביחד. לא, אני רוצה להגיד לך. נחמה טוב. נכון! וואו, איזה רקדן יש לנו כאן! בוא נעו טוב!
מרותח. מאוד גלילתי. מה בחרתן? פטריות או... פטריות! זיתים! אין על פטריות בעולם. תגיבו בתגובות מה אתם לא אוהבים, זיתים או פטריות? זיתים! פטריות, סליחה. מה אני תמיד אומרת בוולוגים? אל תשכחו לרשם כמנוי להפעיל את הפעמון ולתת לייק לסרטון. ואם הגעתם לזיקה תגיבו... עכשיו היא מבקשת משאלה. מזל טוב! מזל טוב! ימי! מה קיבלת? מתוקה. התמדה, כנה. וואו, איזה יפה! אני אציירת, אני אציירת, חבר'ה. לא עושה לכם! יאה, זה נראה מה זה טוב, אימא. יאללה, דפקו ביס! מה זה?